יוצרים עיגול, בצק רפלח. בצק הזה זה 2 כוסות קמח, 3/4 כוס מים חמים, חצי כוס שמן וזהו. מערבבים הכל יחד, נותנים לו בצד כשהוא מכוסה לגמרי במפית לחה או 2 שקיות ניילון סגורות אטומות, שעה מנוחה והוא מכפיל את עצמו בגודל. פותחים שולחן עם קמח, יוצרים עיגול בבצק, מקמחים בשפע, לא להתבייש, מהאמצע כלפי החוצה, חצי לפה, חצי לשם. פותחים בעצם עלה, סובבים את העלה והופכים אותה ופותחים אותו החוצה. כמה שיותר יותר טוב. לוקחים כוס ויוצרים עיגולים. לוקחים עלה אחד, פותחים אותו מהאמצע כלפי החוצה ולא ליצור חורים. כפית של בשר, בחסידות זה הדינים, הבצק זה החסד, שהחסד יגבור על הדינים בכמות, באיכות כמובן. לוקחים טיפה מים כדי שכל הדפנות יהיו נעולות בצדדים, חצי לחצי, 2 פינות, אחת על השנייה, זה כבר.